אוקיי, נעבור לפרק הפוליטי, זה זמן טוב לסיכום שנה. קיבלת מפלגה עם 28 מנדטים, נכון שבסקרים היא כבר לא הייתה 28 שקיבלת אותה, אבל בכל זאת היא לא הצליחה להתרומם מאז, והיא אפילו מקרטעת אף יותר, עד רמה שכמעט יש חשש שהיא לא תתקיים בינינו בכנסת הבאה. איפה אתה היית? ראשית, צריך לשים את העובדות על השולחן. אנחנו המפלגה הגדולה ביותר, 28 חברי כנסת. ביום שקדימה סיימה את הפריימריז האחרונים, ב-27 למרץ, היו לנו סדר גודל של כ-10 מנדטים, בסקרים, לא בפועל. יש משבר די מתמשך בתוך קדימה, שהוא פועל יוצא של סיבות רבות, אבל הוא הוביל לרצון לפילוג שהיה בעבר, וגם התקיים לאחרונה מיד אחרי הפריימריז, של גם אנשים שהיו בקדימה ועזבו את קדימה וניסו לפלג עוד חברי כנסת, וגם של הליכוד של נתניהו, כל התרגיל הזה עם צחי הנגבי, של תשלום של שוחד פוליטי על מנת להעביר חברי כנסת לליכוד, בעיניי הוא פסול והוא אסור בכל מובן, ולכן זה פוגע בדימוי הציבורי של קדימה. אבל אני רוצה לומר לכם שמדינת ישראל זקוקה למפלגת מרכז. היא זקוקה למפלגת מרכז גדולה, חזקה, כי רוב הציבור בישראל בסופו של דבר נמצא במרכז המפה הפוליטית. ולכן האג'נדה שלנו שמדברת על אותם הדגלים שהצטרפנו לשמם לממשלה על מנת להביא בשורה לישראל, של מצע חברתי, של עזרה לזוגות צעירים, של עזרה למעמד הביניים, של היכולת לקיים מערכות חינוך מתקדמות במדינת ישראל, של מסע ומתן מול הפלסטינאים על מנת להביא למציאות שבה גם נוכל להוריד את תקציב הביטחון וגם נוכל להשקיע בנושאים החברתיים, גם שינוי שיטת ממשל שמחייבת משילות בישראל ולא הישרדות. היום ממשלות, מכיוון שהן תלויות במפלגות סקטוריאליות, המדיניות שלהם היא מדיניות של הישרדות ולא משילות. וכמובן השוויון בנטל, שהוא ב-DNA של כל ישראלי, אני מעריך שמרבית האנשים שיושבים כאן שירתו בצהל ומבינים את מה שאני אומר, את הצורך בשוויון בנטל, את הצורך של השתתפות בשוק העבודה בישראל, באופן שבו מכבדים את אמונתם ודעתם של המשרתים, אבל אנשים משרתים. משרתים ותורמים למדינה הזאת, כי כל עוד קיים האיום על מדינת ישראל, אנחנו חייבים להמשיך ולשרת. והדגלים האלה הם הדגלים הנכונים, ואני מאמין שמפלגת מרכז בישראל, שתוביל את ישראל, היא תביא אותה לחוף מבטחים, היא תביא אותה לאורך זמן, לשינויים שיבטיחו עתיד לאוכלוסייה הצעירה במדינת ישראל, שלא יבריחו משקיעים מישראל, שלא יפזרו תקציב בצורה בלתי אחראית והגיעו לבור תקציבי של למעלה מ-30 מיליארד שקל, שכולנו כאן בחדר הזה חייבים להשתתף בדרך, בתשלום, על מנת לסגור את הפער הזה. והוא נעשה על גבו של מעמד הביניים שמאמיסים עליו עוד ועוד ועוד, והוא לא מתחלק באופן שוויוני. קודם כל צריך לנהל מדיניות תקציבית אחראית, אבל גם לדעת שכאשר יש עומסים שצריך להוביל אותם, הם חייבים להתחלק באופן שווה עד כמה שניתן לגבי כל האוכלוסייה בישראל.